כשהיינו צעירים, את זוכרת, אז פרחה האהבה. והיום אחרי שנים אין אחרת, זאת האהבה. השתנית אהובי, את אומרת, וגם את אהובתי. על הכל הייתי שוב חוזרת, כמה טוב שאת איתי. כשאת איתי שמחה וצוחקת, אז אני צוחק איתך. וכשאת פתאום בוכה וכואבת, אז אני הולך איתך. תחבק אותי עכשיו, את אומרת, אז גם את אהובתי. על הכל הייתי שוב חוזרת, כמה טוב שאת איתי. תחבק אותי עכשיו, את אומרת, אז גם את אהובתי. על הכל הייתי שוב חוזרת, כמה טוב שאת איתי. שתי הטבעות הללו באמצעותם קורה מעשה הקידושים, זאת אומרת על ידי זה שמונדים את הטבעות, אז הם מציעים לפנינו שהם זוג לכל דבר ועניין, וכל גבר אחר אסור עליה וכל אישה אחרת אסורה עליו, מעתה ועד עולם. אני מבקש מה... יום מסוים זה יום מיוחד. בכל שעה שעוברת, אהבה רק מתגברת. חלקות הימים, ילדים ילדים, זמן קצר, כל יום, מראה על עולם. עם עיסוק מעיסוק בין העבודה לשיבות, אני מחל עליהם עוד שנים רבות של עושר, אהבה וסביב. אוהב אותך, להקיד אותי. בעלי היקר, אתה אהובי, בעלי היקר, אתה מיוחד ואבא נהדר. תמיד אוהב, תמיד תומך ומפרגן, מעניק בכל הלב את כל נשמתך אתם. אדם יחיד במינו ומיוחד, אחד מני רבים. אנשים כמותך לא בכל יום מוצאים. צנוע ועדין, אוהב ומתחשב, דואג ונותן תמיד בכל הלב. רציתי לאחל לך, איש יקר, שתמיד תהיה שמח ומאושר, שתמשיך לחייך וליהנות מהחיים, וזכור תמיד שתמיד אותך מאוד אוהבים. ערב טוב.
מקודשת מטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת! מקודשת! בבני העם ישראל, בני ישראל, רעים אוהבים, חברים, משפחה, עד שבסוף מגיעים למשמח החתן והכלה. בואו תחזיקו ידיים, אנחנו כולנו מתברכים בכוס הברכה, לכולנו אמן ואמן. כן, ואני מזמין אתכם לענות אמן על הברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וקלה, גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע, בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כפפם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתי נגינים. ונעביר את כוס הברכה בינינו. רוצה שיעבירו לך את כוס הברכה? ואז נראה שהיא לא תשתה. לחיים כולם עוד יישמע בערי ירוצות ירושלים. להעביר את הכוס עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ובחוצות ירושלים. כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אמא, שתית? ניתן לך צעקה. הכוס שאנחנו שוברים זה סמל לזה שלא הכל מושלם בחיים, ועם היופי של החיים, השמחה, יש כאב, יש רגעים לא פשוטים, יש צער, וברגע של החתונה שכולו שמחה, מכבדים את זה. יש ימים טובים, יש ימים פחות טובים. אם מסתכלים על התמונה הכוללת, יש הרבה טוב. ויש יותר טוב מרע. אין תוגה בלי שמחה. זה בדיוק, בדיוק. יפה. רגע, שנייה. אם אשכחך ירושלים, תדבק לשוני לחיקי. תדבק לשוני לחיקי. אם לא אזכרכי. אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים. אם לא אעלה את ירושלים. על ראש שמחתי. אמן. גלי! כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים.